מנהל בית ספר גדול בפילדלפיה. הוא יגיד כמה דברי תורה על ארץ ישראל ועל חינוך ועל תורה ועל מצוות. הוא לומד בישיבה כבר הרבה שנים מרחוק. תודה רבה. רבנו אמר שזה המחיר בשביל ארוחת צהריים, שחייב להגיד אולי דברים קצרים. ברשות הרב, דבר ראשון, אני רוצה להגיד תודה רבה. תודה רבה לכל התלמידים, לרבנים ואברכים כאן בישיבה. כי אנחנו ברחוק, אנחנו מקבלים הרבה כוח מכל שאתם עושים כאן בישיבה. כל התורה, וגם שאתם כאן ברובע הכותל. אני משתדל לשמוע לשיחה כל יום מראש הישיבה. אני כאן עם בן הגדול שלי, מרדכי, שהוא מכיר את הרע של הכיסאות בזמן השיחה. וכשהוא ישב כאן הוא אמר, זה אחד של הכיסאות של כיסא קדוש, שאנחנו שומעים כל הזמן מהישיבה. ובאמת, כשאנחנו שומעים לא רק את דברי תורה של הרב, אבל גם כל התורה מהישיבה עטרת ירושלים, זה נותן לנו כוח להמשיך כשאנחנו משתדלים לעשות עבודת הקודש אפילו בגלות. כמובן, אנחנו מקווים ומתפללים כל הזמן לעלות ארצה, בגלל אנחנו מבינים שזה טוב להיות בעבודת הקודש בחוץ לארץ, יותר טוב להיות בארץ הקודש, בארצנו קדושה. אז זה קשה מאוד בשבילי להגיד דבר תורה בישיבה של הרב, בגלל בדרך כלל כשאני מדבר דברי תורה, אני מדבר דברי תורה בשם הרב. אבל היה לי רעיון אחד. יש שאלה מפורסמת בעניין של נחם בעמידה של תשעה באב. ובגלל שהר הבית בידינו, ויש לנו ירושלים עיר הקודש, אולי זה כדאי לשנות קצת את נחם. אבל כמובן, הרב כבר פסק שאי אפשר. והוא כתב והוא דיבר, אז אם אנחנו הולכים ברחוב הגיא, אפשר לראות למה אנחנו צריכים להמשיך להגיד נחם. שיש גלות וגם יש גאולה. כי אני כאן באמצע הישיבה, אני מרגיש את הגאולה. אבל כשאנחנו בחוץ, ויש כל בני דודים וכל מה שהם עושים בחוץ, ואנחנו שומעים כל הזמן על האינטרנט, בתוך השיעור של הרב, החזן שלהם שומר זמן לתפילה שלהם, גם אפשר להרגיש את גלות. אז בגלל זה, בגלל אין גאולה שלמה, אנחנו צריכים להמשיך עם נחם בתשעה באב, כמו שהרב אמר, ביום העצמאות החיוב זה לחגג, ביום תשעה באב זה יום של אבלות. הייתה לי הרגשה נוספת לזה. בזמן שכולנו לא בארצנו קדושה, גם אנחנו צריכים להמשיך בנחם. בגלל אפילו בחוץ לארץ, ודווקא בגלות אמריקה, שאני אומר שזה גלות שמח ושמן, ויש לנו כל כך מה שאנחנו צריכים, כל כך הרבה בתי ספר ובתי כנסיות ותלמידי חכמים ואוכל כשר, אבל אנחנו צריכים, כשאנחנו בגלות, אנחנו צריכים להרגיש שבגלות. וכל זמן שיש יהודים בגלות, א', שיש יהודים בגלות, וב', שיש יהודים בגלות שלא מרגישים שהם בגלות, כדאי להמשיך להגיד נחם. שאנחנו רוצים, בעזרת השם, שיש משיח, ויש בניין ירושלים 100% עם בית המקדש,
וכל היהודים יהיו כאן בארצנו הקדושה. וכל היהודים, אנחנו רוצים ומתפללים שכל היהודים שהם ירצו להיות בארצנו הקדושה. אז תודה רבה לכם, ואנחנו מתפללים שגם כמשפחה נזכה לעלות בעלייה, להיות בעקבות של הרב ציון וכל העולים כאן, אבל גם אנחנו מתפללים שמשיח יבוא וכולנו נהיה כאן ביחד עם בית המקדש, ירושלים, ואני בטוח שכשזה יהיה, זה יהיה בזכות של עצרת ירושלים וכל מה שאתם עושים כאן. תודה רבה.